אנחנו נמצאים ברחוב ירושלים בראשון, ליד האנדרטה שמציינת את כל קיבוצי ההכשרה שישבו בראשון לציון החל מ-1914 ועד 1947. האנדרטה הוקמה פה, כי פה, מעבר לכביש, אנחנו שהבתים הגבוהים כרגע, אנחנו לא רואים אותם בתמונה, ישב קיבוץ הכשרה, קיבוץ השדה. ובקיבוץ השדה היו חברים, הורינו, אבא שלי ואימא שלי, היו חברים בקיבוץ השדה. קיבוץ השדה עלה להכשרה ב-1937 לעמק בית שאן, היום זה קיבוץ שדה נחום. ההורים שלנו, שלי ושל אחותי, יעקב וחיה, לא הצטרפו אל הגרעין שעלה להתיישבות בקיבוץ שדה נחום. הם עזבו כבר, אני חושב, בשנת 36, אולי ב-37, עזבו את קיבוץ השדה פה ועברו לגור בראשון. ובעצם החברות ביניהם נוצרה בראשון, אחרי שהם עזבו את קיבוץ השדה. והם הקימו את המשפחה בראשון, לא כאן. אנחנו עומדים עכשיו ליד אותה אנדרטה של קיבוצי הכשרה. וזה משהו חדש שהקימו בזמן האחרון. יש פה הנצחה לחטיבת גבעתי, שרבים מתושבי מלחמת השחרור, רבים מחייליה היו מראשון לציון, כולל אבא שלנו, שהיה חייל בחטיבת גבעתי במלחמת השחרור. ואחד מהגדודים האלה שמשוערים פה, אנחנו לא יודעים בדיוק באיזה גדוד, זה מין איזושהי סגירת מעגל, כי מה שאתם רואים מאחוריי פה זה הבניין הגדול והמקום שבו ישב קיבוץ השדה. אבא שלנו ואימא שלנו שעלו ארצה ישבו בקיבוץ השדה, והיום, ואחר כך מלחמת השחרור, אבא לחם בחטיבת גבעתי, וזאת מעין סגירת מעגל, האנדרטה לקיבוצים בקיבוץ השדה והאנדרטה לחטיבת גבעתי ממוקמים באותו מקום בראשון לציון. הנה, יש פה מעין סגירת מעגל.